טוב, יאללה, די, צאו מהגריינדר, בואו נעשה משהו. האמת שאני מורעב, אולי נאכל? אני כבר אכלתי במשרד. אכלתי בבית. אכלתי בתחת. חזרתם אלינו, אתם בתוכנית הרדיו של דוקטור אריק. אם יש לכם שאלות רפואיות, תרימו טלפון, תשאלו. מי איתנו על הקו? שלום. שלום, מה שמך? לינור שם בדוי. שלום, לינור שם בדוי, מאיפה את? תל אביב. ומה הבעיה? כואב לי הכוס. סליחה, אתה צריך טרם? לא, אני סתם עושה לייק. אחלה אוטו. לייק. שעה כבר פה, מה שעה כבר? כבר 7:30. נו, איפה המונית? הנה המונית. מה קורה חמודה? שרי! היי בבא! מואה מואה מואה. מה קורה? מה איתך? היי, מה עובד? זהו, זה כל הפרטים. כמו שאמרנו, חוויה אינטראקטיבית שלמה עם ציון הפטריוט, מתחילת האירוע ועד סופו, עם קבלת פנים, עם הנחיה, עם נאמברים, הכל צבעוני, משעשע. וזהו, זה הכרטיס שלי, אשמח לשמוע ממך. מעולה. מצוין. כתובת מייל? כן, היא לא נכנסת פה, תרשום. זה יונה, נקודה פטריוט, נקודה דרג, נקודה שואו, נקודה סלש, נקודה אקסטרווגנזה, נקודה אביטה, יעל, co.il. רגע, איפה השטרודל? אין את השטרודל, פשוט היה לי מאנצ'יס בצהריים והייתי חייבת לאכול משהו, וזה הדבר היחיד באזור, אז תתקשר מהטלפון. אוקיי, תודה. מאלף אתמול, באתי, נכנסתי כמו דיבה, וכל הלילה אני מעיפה את הפסטיג' אחורה. מה איתך? מה קורה? כואב לי. איזה כואב לך. אתם באות היום? יאללה, מה את לובשת? טוב, יאללה, לכיסא! 3, 4, מה אכלת? גוש, באמת. כבדה. סליחה, אתם צריכים עזרה להרים? בדק! סליחה, זה בנק הזרע פה. סליחה, זה בנק הזרע פה? רק שנייה בבקשה. סליחה, זה בנק הזרע. בלבד. צאו מהגריינדר, בואו נעשה משהו. נו כבר, יש לי ישיבה כבר, בוא, די. ישיבה? לא, שבעה הוא אמר. שאיבה, אוקיי. בר במאי, אתה לא מתפקד. בר במאי. ממה לך? יואו, נפלה לי הדשה. איך הגוצ'י? גם איתי? איתי לגמרי. תרים לי בפנים. אקשן. חילופים. האמת לי שהיה לי מה זה התקפת מג'יס בצהריים לא נעים, אבל אני... תתקשר פשוט. קרמי. זה בנק הזרע. מה? איפה? אחת, לינור דלת סגורה.
לא לגמרי, היא לא תוכל לפתוח. תפתחו לה.